מחויב שכל ייצור חי ימות, בסופו של דבר. בטוח. שנייה, אבל אני מבין שהכל אפשרי. נכון. אז זה רק אפשרי, יכול להיות גם שיש לי לנצח. נכון. אפשרי. נכון. אבל זה מה שאנחנו כן יודעים. מה אתה יודע? עוד פעם. מה אתה יודע? אז הנה עכשיו גילית שזה לא נכון. עכשיו יבוא המדען, ויגיד לך, עשינו מחקרים, באלף שנה האחרונות, כל האנשים מתו. בסדר, זה הבנתי. אבל אתה אומר לו, אתה עם כל המחקרים, אתה אומר למדען, אתה עם כל המחקרים שלך, שאתה בטוח שמחויב שימותו, אתה טועה. למה? למה? למה לא חייב? יש מלא אנשים שאומרים, הדבר היחיד שבטוח הוא המוות. למה זה לא נכון? למה? כדי לא לקחת כל האפשרויות. רגע, רגע. אני יודע שזה אפילו לא סטטיסטיקה, אם אתה רוצה לקחת סך כל האפשרויות. כן, אבל למה? כי ברמה הלוגית, קודם כל תראו, יכול להיות שגם מה שאני אומר עכשיו זה טעות. אבל אם יש לנו תצפית, יש לנו שכל, מה לוקח? השכל. כי השכל מכיל את התצפית, התצפית היא חלק מהתמונה. עכשיו, אם אני בשכל מבין ששום דבר לא מחויב, ואני רואה אלף מקרים שקורה משהו, אז זה לא משנה את השכל שאני מבין שזה לא מחויב. עכשיו, המדען שאין לו הרבה שכל, הוא נצמד רק למה שהוא ראה. אמר, אני בדקתי אלף מקרים, 100 מיליון מקרים, טריליון מקרים, כולם מתו בסוף. הוא אומר, הנה, הוכחה. זה אמר לו, לא. אבל בשכל אני מבין שזה רק אופציה. אז השכל יותר חזק מהתצפיות. שורשי, כן, עוד הפעם. כי גם התצפיות, אתה מנתח אותם עם השכל. החוקי הלוגיקה לא השתנו. אתה לא יכול להיות ללא אישות. ממנה אתה רואה. טוב, עכשיו אני אגיד לכם עוד משפט אחד קטן, ומה שיהיה קטן. תגלו, מישהי היום כתבה, שאם אתה יודע שאתה תחיה, שיש חיים אחרי המוות, זה נותן לך יותר משמעות לחיים. אז זה לא נכון, כי הפוך. אם אתה יודע שאתה תחיה אחרי המוות, זה נותן פחות משמעות לחיים. אתה אומר, בכל מקרה אני ממשיך הלאה. לא, אני מסביר הפוך. רגע, כי אנשים נותנים משמעות לחיים כשהם יודעים שעוד מעט זה עומד להיגמר. נכון. אבל הפוך, אם היית יודע שאתה הולך לחיות לנצח, אכפת לך מה אתה עושה. אתה אומר, אין בעיה, אני אעשה את זה. אני הרבה פעמים שאומרים לי, אתה רוצה לעשות משהו, אני אומר, אני אעשה את זה בעוד 3 גלגולים. חכה, 3 תרשום על פנקס. יש לך כאילו שאומרים, רק רציתי להראות לכם שבן אדם בטוח במשהו, וזה בדיוק הפוך. מצד שני זה גם נכון. זה גם נכון. כי אם אני מחר מת, אז מה זה משנה מה אני עושה היום? לא, אבל אני מחר ממשיך. יש את שני הצדדים. עכשיו אנחנו בהפסקה ונמשיך.